שמעתם את המושג HDR. מה זה אומר? High Dynamic Range, כלומר צילום בטווח דינמי רחב. מה שעושה הטכניקה הזו, היא מלקטת את האזורים הבהירים, ה-highlight, ואת אזורי ה-shadow, שהם הקיים, לתמונה אחת שתכיל את כל הנתונים ותראה לנו את הצבעים ואת החדות ואת כל הפרטים הקטנים ואת כל הפיקסלים ברמה מאוד גבוהה. אבל כדי להשיג תוצאה כזאת, אנחנו צריכים לצלם שלוש חשיפות שונות לפריים אחד ומעלה, כאשר מה שמשתנה זה בעצם רק מהירות התריס, ושאר הנתונים כמו איזו וצמצם נשארים קבועים, ואז כשמגיעים למחשב, אנחנו משלבים בעריכה מסוימת את שלושת התמונות, ועורכים אותה, ואנחנו מקבלים תוצאה נפלאה. ובטלפון לדוגמה, יש את הפונקציה הזאת, שאתם מגדירים ל-HDR, ואז היא מצלמת ומשלבת הכל ביחד, היא כבר עושה את העבודה. זהו, זה הטיפ השבועי לפעם, שיהיה לנו נפלא השבוע.